לפני קצת יותר מחצי שנה, ככה בת אחת ראתה בכיתה של טל, יש איזשהו קצת עקמת או עצם בולטת. לא התייחסתי כי אמרתי, לא ראיתי משהו שהוא צריך לראות את זה. אחרי חודש אני רואה שזה באמת יותר בולט, ואז החלטתי שאני הולכת לאורתופד. הלכתי לאורתופד ועוד אורתופד ועוד אורתופד, ושלושתם אמרו בפה אחד, צריך לעשות ניתוח, חייב לעשות ניתוח. ליישר את הגב, זה לא יכול להיות שהיא תהיה ככה, מבחינה אסתטית. ואיך אומרים, משמיים ככה הפנו אותי, וסיפרתי לבת שלי הגדולה, והיא אמרה לי, אמא, תלכי לכירופרקטור. והיא זכה שהיא הייתה בקטנותה, כשהיא הייתה קטנה, שהייתה אצל דוקטור דרימר, והיא פלטה, אמא, דוקטור דרימר. דוקטור אמרה, פה אחד, ממש במילה אחת, אין דבר כזה, אין ניתוח. תבואי אליי, אם את רוצה אחרי חצי שנה תעשי צילום כדי לראות אם יש שיפור. שתי הבנות שלי הן כבר בטיפול כאן, ואז לפני שבועיים דוקטור דרימר התבלבל עם אחד הבנות והוא חשב, כי לאחת יש ממש עקמת חמורה שהייתה ממש עקמת גדולה, ולשנייה היה פחות. ודוקטור דרימר ראה שהוא מטפל בטל והוא קרא לה חן. וטל אמר לה, לא, אני טל. וואו, כאילו היה ממש, דוקטור דרימר ממש ראה שיש שיפור ניכר, וזה היה ממש מפתיע ומשמח. עכשיו אנחנו עוברים רק לטיפול של פעם בחודש. מעבר לזה שהטיפול שדוקטור דרימר עושה, זה לא רק הטיפול בגב, בעקמת, אלא הכל. בעמוד השדרה, כמו שאנחנו יודעים, וכל אחד יודע שעמוד השדרה זה כל הגוף, וגם מבחינה נפשית הוא דואג שהכל יהיה בסדר מבחינה נפשית, מבחינה גופנית, הכל, הוא נותן לכל הגוף לעבוד כמו שצריך לעבוד. איפה שיש חסימות, איפה שזה, הכל פותח, הכל זורם, הכל